יחידה. על כמה כיסאות יכול תחת אחד לשבת בו זמנית? התברר ששניים. יש כמה שרים בממשלה שחיים חיים כפולים. תחת פה, תחת שם, אחד מהם הוא עמיחי שיקלי, שהצליח בשנה האחרונה להרוס גם את משרד התפוצות וגם את המשרד לשוויון חברתי. אני, עמיחי שיקלי, מתחייב כחבר הממשלה לשמור אמונים למדינת ישראל ולחוקיה, למלא באמונה את תפקידי כחבר הממשלה. תודה, עמיחי. עם ישראל חייב לך. שבועות האחרונים מתחיל להישבר לנו מהמשרדים המיותרים. מילואים ניקים נאבקים להציל את העסקים שלהם. קפצנו לעזה, העסק קרס. יש עוד מישהו שלא קיבל פה מזכורת? מישהו יתם לא קיבל מזכורת? חקלאים בצפון מטפלים בלולים תחת אש. בואו! פתחנו ישירות! יש 200 אלף איש שחיים עם מזוודות ומחכים לפיצויים שלהם. פה אנחנו גם שוטפים כלים. זה קשוח. אבל בלה-לה-לנד, הכל כרגיל, 37 שרים שמקבלים 57 אלף שקל בחודש, ונהג, ולשכה, ולשישה מהם יש אפילו שני משרדים. אז השר שיקלי החליט להקשיב לביקורת ולהתפטר, כדי לחסוך כספי ציבור. טוב, זה היה מהמם, אם זאת רק הייתה האמת. קודם כל, שיקלי נשאר שר התפוצות. כיף שם, נסיעות לחול, פטלים, על זה שאף אחד לא הסכים לפגוש אותו, אנחנו משלמים 92 מיליון שקל בשנה. 92 מיליון שקל בשנה. ועל הדרך הוא גם לוקח איתו את הרשות להתיישבות הבדואים בנגב. תפוצות? טוב, אבל לפחות את המשרד לשוויון חברתי סוגרים, נכון? ברור שלא. המשרד הזה, 169 מיליון שקל, התמזג למשרדה של השרה מאי גולן. קיבלה אפקריד, 12 מיליון לשולחן של הכבדים. אבל רגע, הגענו לחיסכון. שיקלי, שהתפטר מהכנסת כשמונה לשר, יחזור אליה ויחסוך משכורת אחת של חק. זה בערך 2 מיליון שיקלי חיסכון בשנה. עכשיו חסר רק עוד 66 מיליארד, 998 מיליון שקל, כדי לסגור את הבור התקציבי. אז כבוד השר, תודה על עוד ספין מפואר. הייתם 37 שרים, נשארתם 37 שרים. קבל טיפ, אנחנו לא מטומטמים.